אוקיי, המטרה היא לדבר על hiccups, זאת אומרת על שיוקים, ואתם יכולים לראות את השמות השונים שלה, סינגולטוס והיקו, בקיצור hiccups, שיוקים. אז מה זה נגרם? המנגנון הוא גירוי של אזור המדולה במוח, מה שגורם לפרניק נרב לעבוד, לכווץ את השרפת, והסוגר של הוושט למעלה נסגר, מה שיוצר את הרעש האופייני. בדרך כלל האירועים האלה הם קצרים במועד, יש מקרים שהם נמשכים כמה ימים, עד כדי כמה חודשים לפעמים, לא שכיח, נדיר. מבחינת האטיולוגיה, תכלס, לרוב לא יודעים למה זה קורה, אבל זה קורה. יש כמה אירועים שיכולים לגרום להיקאפס, לשיוקים, כמו למשל התרחבות של הקיבה, אלכוהול, ואם לא אוכלים משהו שמגרה את המערכת, אז זה יכול לגרום. שוב פעם, המנגנון הוא דרך העצבים במדולה. הם גורמים לקיבוץ של השרעפת והכל, וזהו. מה מערכים? מחפשים את הדברים שאנחנו רוצים לחפש. שוב, צריך לזכור שהרוב בכלל לא ניתן לזיהוי, למרות שהם נותנים פה רשימה של דברים, בין אם זה רפלוקס, זאת אומרת, אתם תראו שתכף מטפלים ב-PPI, בגלל שייתכן ברפלוקס, כלומר, צרבת יכולה לעשות את זה, הפרעות של אסופגוס, לכן עושים כל מיני גסטרוסקופיות, הפרעות אבדומינליות, כמו למשל פרגננסי, הריון, הפטיטיס, אבדומינל סורג'רי, אחרי ניתוחים זה יכול לקרות, אוקיי, תורסיק, פריקרדיטיס, פנאומוניה, דיאפרגמטי פלאורזי, אוקיי, אלכוהול אמרנו, פוסטר פוסו טומור זו אינפארקט, כמובן שזה נדיר, ואורמיה. הרוב לא יודעים בכלל למה זה קורה, כן? בגלל האורמיה אתם תראו שאנחנו לוקחים בדיקות דם. אז מחפשים את הדברים האלה בהיסטוריה, בבדיקה פיזיקלית, למרות שהרבה פעמים לא מוצאים. אם יש סימנים נוירולוגיים, הדבר מבחינת מרק מהווה רד פלאג, סימן רע, כאילו סימן מזהיר. אינטרפרטיישן, אז מחפשים מה יכול לגרום לזה. אחרי אלכוהול או סורג'רי, אז משייכים את זה לזה, לפי הגורמים. מה הטסטים? No specific evaluation is required לאקיוט. אם זה מתמשך, אז עושים בירור. הבירור הוא בדרך כלל בבדיקות דם, כולל אוריה. אתם זוכרים שאמרנו שאחד גורמים הוא אורמיה. צ'סט אקס-ריי, בטח לבדוק את כל הדברים האבדומינליים גם, כמו למשל, לא יודע, הרניה שרפתית, שיכולה לגרום לרפלוקס למשל. אק"ג, אני לא בטוח מה הם רוצים, בגלל בטח הפריקרדיטיס והדברים האלה. upper GI אנדוסקופי, בגלל כל היצרויות בוושט שיכולות להיות ודברים כאלה. יכול לשים גם לב לסימנים של אסופגיטיס, כאילו רפלוקס אסופגיטיס, אם זה מקרה. אסופגיאל pH מוניטורינג, אולי הם גם מתכוונים פה לרפלוקס. טריטמנט, אז אם מוצאים את הגורם, אז אפשר לטפל, אם יש לו רפלוקס, לטפל ב-PPI, אם יש יצרות של הוושט, אפשר להרחיב אותה, לרוב לא מוצאים בכלל את הסיבה כמובן, וזה גם במקרים מיוחדים מאוד, מן הסתם לא מרחיבים ושט לכל בן אדם שיש לו 10 דקות של שיוקים. אז אתם יכולים לראות פה את כל התרופות סבתא במרכאות לטיפול בשיוקים, שמנסים כל מיני דברים, מבחינת היעילות שלהם slightly effective, כלומר לא לצפות לאיזה נס מהשיטות האלה, מנסים להעלות רמות של PCO2, אז נושמים לתוך שקית, צריך לשים לב ששקית פלסטיק יכולה להצמד לנחיריים, אז להיזהר שבן אדם לא יחנק או משהו, אפשר כל מיני vagal stimulation, על ידי זה שבולעים כל מיני דברים קרים ודברים כאלה, אבל שוב פעם, הכל הוא בערבון מוגבל. מבחינת טיפול תרופתי גם ערבון מוגבל, אבל אפשר להשתמש בכל מיני דברים שמרפאים שרירים, כמו למשל בקלופן, מתוקלופרמיד, שאנחנו יודעים שהוא מזרז את התהליך של העיכול, אפשר לנסות אותו גם כן, אתם יכולים לראות פה את המינונים של מרק, ובמקרים מאוד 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 קיצוניים וקשים ושנמשכים, אפשר להגיע לפרניק נרב, חיתוך של הפרניק נרב, של עצם הפרניק, שמגיע לשרפת ויכול לגרום לקיבוץ שלה, חיתוך שלו, או עושים יותר נכון בלוק, על ידי זה שמזריקים לו פרוקאין סולושן, צריך להיזהר מרספירטורי אקספרשן ופנאומוטורקס, אתם יכולים לראות שמגיעים לפעמים לבילטרל פרינקטומי, שזה גם לא חייב לרפות את כל המקרים, אבל זה כמובן במקרים סופר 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 נדירים. טוב, זה היה כמה מילים על שיוקים, אתם יכולים לראות פה גם את הסיכום של מרק, בדרך כלל לא יודעים מה הסיבה, נדיר שבאמת בעיה מיוחדת גורמת לזה, אבל עברנו על הגורמים, בדרך כלל לא מוצאים משהו בהערכה של הדבר הזה, אבל צריך לחפש את זה אם יש long duration של השיוקים. יש כל מיני שיטות עם slightly effectiveness, לא יותר מדי אפקטיביות,
אבל איזה שיטות סבתא כאלה שאפשר לעשות, גם התרופות לא באמת כאלה אפקטיביות. טוב, תודה רבה לכם. זה היה על שיוקים, אולי הייתי צריך לספר קצת על הנה. Hiccups are repeated involuntary spasm of the diaphragm, followed by sudden closure of the glottis, which checks the inflow of air and causes a characteristic sound. Transient episode of very common. כלומר, אתם יכולים לראות פה את המנגנון של זה, יש פה ספזם של הדיאפרגמה, של השרעפת, סגירה של הגלוטיס במעלה הוושט, ומה שיכול לגרום לזה שיהיה את הרעש האופייני. זה רק רציתי להגיד מבחינת המנגנון של היקאפס, והמנגנון הוא מתווך על זה שיש איריטציה של עצבים במדולרי סנטרס שמגיעים לדיאפרגמה וגורמים לכל הסיפור הזה. תודה רבה לכם, זה היה על שיוקים ממרק מניואל פרופשיונל אדישן, תוכלו למצוא את זה באינטרנט בחינם. אם יש תיקונים הערות תוספות בבקשה לכתוב, כמובן שאני לא איזה מישהו שעושה ספונסרות למרק, פשוט אני לומד מפה. אם יש תיקונים הערות תוספות בבקשה לכתוב, אם טעיתי במשהו סליחה, תודה רבה לכם וזה הכל.